כן, צרפת סוערת. למה היא סוערת? כי 100 נשות תרבות צרפתיות חתמו על מכתב, על עצומה נגד קמפיין המיטו. מדובר, אם להגדיר את זה, הגל השני של הפמיניזם נגד הגל השלישי. והן אומרות, התלונות על הטרדות מיניות הן צד מחשפות. מיטו מהם על החופש המיני. אונס הוא פשע, אבל לנסות לפתות מישהי זה לא פשע. ובקיצור, הצורך הזה לשלוח את הגברים לכל הרוחות רק עוזר לאויבי השחרור המיני. בגדול הם אומרים, דנה, אתה מפחד, אה? לא, הם אומרים, אני זה, אומרים, הפמיניזם של הדור השלישי הוא כבר יותר קרוב לדתיים, כאילו, לחבר'ה בחברון, מאשר כאילו לצרפתים שהיו פעם. לא? אני נוטה להסכים, לצערי. אבל תסבירי למה. אני אומרת את זה באומץ ובפחד גדול. כי יהיה לך פה התנגדות לדעתי. אני מפחדת נורא לדבר. למה? וזה בדיוק מוכיח שמכתב הזה חשוב. קראתי את המכתב הזה, אמרתי לעצמי, בונה, יש בו אמת. יש בו, חלק מהדברים פחות הסכמתי, אבל יש במכתב, המכתב כתוב נפלא, יש בו המון, המון, המון אמת. המון אמת. כתבו אותו נשות רוח צרפתיות, מובילות, כתבו אותו יפה, כתבו אותו נכון. טענו שבאופן כללי הגישה הזאת שמתייחסת לנשים כאל, איך קראו לזה, ילדים עם פרצופים של מבוגרים. כן, קורבנות מידיות. כן, זה לא גישה בכך כל כך טובה, שגם להם יש זכות לדבר, שלא ייתכן, וזה חשוב, שכל אישה שתדבר קצת נגד הקמפיין או תמצא איזו מורכבות בקמפיין, ישר החנות הבוגדת ומשטפית, אוקיי? ויש רק דרך אחת להיות פמיניסטי ולהיות אישה, ויש בזה המון המון אמת. אבל אז שמתי לב שאני מפחדת לצאת את זה בטוויטר. מפחדת להגיד. בישראל. כן. דוב אלפון כתב את זה בהתחלה נורא יפה כשהוא צייץ את זה, שהוא סיפר על המכתב הזה, ואז הוא מיד אמרו לו, מה? הם השתגעו, וישר התחילו גם להעליב את קטרין דנב, וישר התחילו להגיד שהיא מכוערת, ואם בכלל היא גבה ומטומטמת. איזה אלימות יצא על המכתב הזה, זה אחד הדברים המדהימים, אחד הדברים המדהימים, סלחו לי שאני מנהל את השיחה הזאת עם דנה. אני מפחדת לדבר עכשיו, אני תקשיב. אני לא אישה בת 20, אני לא וויינקית, יש לי קמטים, וכתוצאה מהקמטים שמהם אני סובלת, יש לי גם מורכבות, יש לי מורכבות, אוקיי? אני יכולה לראות מורכבות. עכשיו, הן רוצות לקחת ממני את המורכבות שהרווחתי בהמון המון קמטים. הן רוצות להגיד לי שאם אני לא מדברת כמוהם ולא סונאת כמוהם ולא כועסת על כל מי שנגע או דיבר באותה מידה, ואני לא כועסת על כל מי שנגע ודיבר באותה מידה, יש דרגות. יש מדרג. מדרג, מלא דרגות, מלא דרגות. אני לא מרגישה אותה שנאה לאנס, כמו שאותה שנאה שאני מרגישה למישהו ש... לפעמים מכירה גם מישהו מתחיל ועשה, כשלח וואטסאפ לא בעניין זה. כשאני מעיזה להביע דעתי, הם גומרות אותי. אני נגמרת, ואתם בטח. לא, בבקשה, לא. קלמן, תיגמר אתה, תורך. קלמן, למה אתה לובש שחור היום? הוא מזדהה עם העצומה השנייה. כשהם כותבות שם שאסור להתבלבל בין ניסיון מביך להתחיל עם מישהי לבין תקיפה מינית, אני איתם אני מסכים. אבל כשהן אומרות, לא נורא, אם מישהו ניסה לגנוב נשיקה, אני אומר, אם מישהו יעשה את זה לבת שלי, בלי שהיא רצתה, אני אשבור לו את העצמות. ניסו לגנוב ממך פעם נשיקה? מה? ניסו לגנוב ממך פעם נשיקה? לא. אני גבר, אני גבר. אבל אם אתה אומר, רגע, שנייה, אני רק רוצה אותך שאלה, תשאיר את זה. אבל אחד הדברים שאנחנו, אני אומר פה דבר, תראה, אנחנו חיים בעולם שאומרים, אין בעצם הבדל בין נשים לגברים. ההבדל הוא רק לפי ההגדרה, נכון? אתה יכול להיוולד אישה ולהיות גבר וכו', ואין בעצם הבדל, וכל אחד יכול לעשות את הדבר, ואישה יכולה להיות טייסת קרב ולוחמת שייטת והכל. אז איך יכולה באותה מידה להיות קורבן תמידי? קורבן תמידי וכל גבר כמקרבן תמידי. זה קצת לא הגיוני. אני מודה שהייתה מטוטלת לצד הזה, אף על הצד הזה. אבל מה לעשות שבדרך כלל הגבר עדיין מרשה לעצמו להטריד יותר מהאישה מטרידה, וגם בהבניה החברתית, גבר שהוטרד על ידי אישה לפעמים יחליק את זה. השאלה שלי לדנה, בסוף, אני לא חושב שהקמפיין הזה... רגע, אני לא חושב שהקמפיין הזה גמר את הרומנטיקה. זה לא קמפיין יותר, זה קאט. רגע, שנייה. אני חושב, יש כאלה שזה קאט, אבל לרוב הציבור זה קמפיין. אני חושב שיש אנשים שאולי היום, במקום לגעת ביד בדייט, יחכו 5 דייטים. קרה אסון, השמיים נפלו, שאנחנו גם נזהר יותר ונהיה פחות בסיטואציה של אי-הבנה. אתה כדרכך מהפה עם מרשמלו את הנושא. תודה, אני שואל. אסור לכם יותר לדבר, וגם לי אסור יותר לדבר, זה נהיה בלתי נסבל. אסור להגיד יותר מילה על הקמפיין הזה, ואתה יודע את זה, אתה מפחד, ואתה משקשק...